Ali ti učil me Bog, da je šel na drugi najboljši, a če ga tudi daš, tako srihas. Magaj in dohan, vato, moci šabeski suboj, in junom se nishadaš gledam šabes, vahili. Kojim kol, vahizaj in šabes, במיקרו בחייפים תפסמת רשאיכו, ובגזיין דוד, דקשי חי תחות ירושלים, עדיין פרגן, אינצום גזיינדיקט, אם הוא סמידגו עם המניש גזיינדיקט, תראים עושים את נחת בעד הסליחס בעד הריחס, וסמידוק תסיעי נתוגו שמנים מקולום, כאילו אינצומר גזיינדיקט פינר לגויים, ועד הכנס נג'אן, וזכו מביר, אבל דפשט פינדי מזוח דוס דריניין, ודתרס ודראי בשתרם פשטי את המדרש, אז דהווי רפין לגויים, הגויים חויתים אין ונקלים. הגוי זינדיק איז גונש, ודראי מסית המפורש עם מיץ' נדפסי סגונש, אבל דראי מסית עושים מיבן ורב חיים ולוז'ה נזוקת, היי דות השרש בקדישם, תהיה לזך כן הפוי גמזן, תהיה לקליניקה את כן הפוי גמזן, אסך מרפין דגויים דגרס תהוויירס, דגוי זה באים, דגוי עוד שקשר שואב, הכן יש פוי גמזן. תרחת שבס אין דפיירק אם פרקעו בסטיילות אבל מספר על בשלוימה של מלכס. שלוימה של מלכס ידעין ימדר ביתן אב סלזן סער במיליו שילמו למהרו איש עזרה יחיים בלוי. פשעתיז סניש גניק האב אספל תסיר רוחת. דגנץ תחרבוי נספנן תזרה כניר סליקים בעמוק המזה והרוגיני. אפיל הסדו האב. אם תגצעת מדבר שם טוב ותרוגו בין תאב היה ומנדוגו וסגי דרחנצה דקדוס פלטניש. אפילו ראש השול נזלב, אבל בוסי פלטי ירשמיים, אין נור דורת זם ושום נערותך בעיר או יור השולם, דורת זם דשניים מסודוסי עיר. אין דוסי דעיני בוסי פלט דתחיילס, אבל דתחיילס דעיני פי עיר, דעיני פי עיר הפלט. אבל נדף מבית בשלוימה של מלכיס, אוזן שיער במיליה שלמו למרוע, אבל סתיו נעיר השמיים מוחת. אבל דוסי דמיסרס כלמדה בבת מגלך תפנטין השתדלס, אך תפונה מספר לזם דעיני פי עיר. ידע אין רב זן מלכיס, אלום דר שלוימה של מלכיס, דר שלוימה של מלכיס, אז סינשגני כאהבה עליין, דר מלכיס כתרדוי בתפרס, סימשולף מעירה ואהבה, אז סינשגני כאהבה עליין. מדוסן ידע זך דיני פי מלכיס, נשפו אין שתיב, עבר דענת דעיקר אהבה, או בפסה מינימום פי עירה דפנטור זן. אין שולם בייס, יחין לכפין דה קינדר, הרבץ תלמידים, ידע מול דר זן פסה מינימום פי עירה אוכת. נזמכל שפנצי מלך מלך המלוכה מסכימת אבסה מינימום פנאים הסדין ועושה חי לכפי דארות. חביל זוג השתיקל תיקן טועס וסחגזוקת. הגרד שער, הגרד פרטיק, בדיור צד פין דרוב, ובגרד פין דשפיט שטרמל, פין דקרוינוב דשטרמל, ודרוב תסמם שכימים בשעתוי, בורך שם אמפו דסרן מדברת. יחגדו כתב יסד בקורת, אף אמס הער לחיידן, גרויס הער לחיידן צדיק אמס, מתערב הרב סרול, הרב מישה וולפסון, ביק הדערב הרב סרול, וסתב יסד מייר, גבין אב דמיניין, ותמדב יסד מקזימדים. איך הגרעת עבדי מסיני שאתה זו ויכטי גבים ועל עצת באמס באמס את הסיוע הגית הזה החמיס משקיע, קובץ ושאבס זה לא זן אין זה הרבהיות את קודם כל דף הזך מתנצל זה הנזוג השתיקל תיקן טועס וסך הגרעת מתעין עם השוגר את אותם המייר גבין אני שתוס מיינטר אלא על תוך עשה גית הזך נו, איך זוג סביסל בטויס וסביר וסמה שוגרת מרזוקת ארד ונגדו יצו לסמיגל זה בסביבת התחרות אין די בסום גלת מיילה אבל הבעיה זה די בסום נישקן גלזר מאחר סוחת. אם דובר תייצור לפי גלזר, הוא זדהר לחייד למנהיג איסור דפן אמשטיין, סנג'אן ציפי ליצורס. יסחות שכאין הכן בפרגן עובדים, לוי אולי בני פוריה. אבל דוס נישקן טען, דוס כנסטטין פזיך. אוכל דוס השתייטים דפוסקים, השכיר כן נשום לוי אולי בני פוריה. אם סתם הזו לוי אולי בני פוריה דפן נשמק זמזם. אבל השכיר כן אז בכלל נשום. עצמאי, שנגרת הסך מול העצמאי כזן השנור הרוחת. עצמאי כן הזוג. אבל בחיץ פינדים אפילו במזוג צ'ניור לבי אולי בני פרעיה, דוס כן זוג המנש פזיך. אבל בניש הבוכר אופנטט נצחשם.
a bucher darf sich und der Kussen darf sich wie man an sich spüren von Taten. Oi, wenn nimmt es auf sich, ist kein Problem, kann er sagen, wie lebe ich parei, es ist kein Problem, ich kaufe das nicht jeden Tag, ich verkehre es, aber auch die Sache, mit Maschkir in der Kuppe für Schabes. Der MSC ist ein Judi auf dem Briske Ruf, wo es ehrt die Toff, er bringt ganze Reis in Kuppe für Schabes, in Schabes du hast Sachen liegen. In Schabes du hast Sachen. Oynik Schabes, Simchas Schabes, also verschiedene Sachen, wo es nur ein Indien soll sein, auf dem Tisch, Schabes Sachen, wie steht in Säure, kurz ich durch den Hamschel der Bruche, ich durch die Bikerfahrtig sind nachts. Also diese verschiedene Sachen, eins von der Sache, der Kuvet Schabes. Wo ist das Kuvet Schabes? Kuvet Schabes ist, so der Briske Ruf, das ist, was man macht, nach dem Schabes. Jetzt ist noch nicht Schabes, der Moschel, jetzt ist Fratig. Aber macht der Kuvet Schabes, die ganze Woche greift nur noch Kuvet Schabes, du sagst Kuvet Schabes. Wenn sich ein Schabes allein ist, ein anderer Ding. Kuvet Schabes, wenn sie Fahr Schabes, dann macht das Harim Schabes. Wir haben schon gerade verschiedene Sachen, was man schon gebringt, der Reiz von Gemur auch, jetzt schauen wir ja suchen, kann immer bei euch, Kuvet Schabes. Aber ich das mag nicht gewinnen, mit der Kuvet Schabes, es hat viele, wenn der Rest ist in der Mitte der Woche, jetzt auch der Kuvet Schabes. Also ich meist mal, wenn man mal gesagt, das Kalender ist der Kuvet Schabes, hat viele schöne Schabes, weil das sieht der Kuvet Schabes. Wie steht in Gemur, jeder Machl, was hat das mag nicht gewinnen, Kuvet Schabes, in der Rest ist das Kuvet Schabes. אם הכל שכן זה רשי רעים פי שבס, זה דוסבת לחובי שבס. אם דוסו חרה עצם בריס קרוב. אבל למעשה בפשטס עם גימור השבס, שטייט נשע זוי, זה נשכסתיר, אז כן, אז כן, אני עושה צווי זכן, אם בית זכן עסקו את שבס. זה גימור הרד תיו, כן זכן מוסלחו יר שבס עליין. עד איני פי ביג דה שבס, שירת הסחמו, ביג דה שבס ויום תב, זה ואת גיברינגט עם מדר שרי, עם גימור, עם פשידים למקויים מסחזל לנדספורן, זאת האקסטרה חשיב את ביג דה שבס ויום תב. ברם נשיא זו שתי תוכתין רשי חזל מיקרו קוידש וסייד שבס יום תב בדרך הדרש משגרת עסק במיקרו קוידש היסט קדשאי במחל ובמשתה וכסיס נקיה ובתפיל איז דרם נשיא כסיס נקיה ועוד מייקן זו נזדת נשום אקסטרה בגודם אבש תוס דלוויש שבס על הגן הרי נקלט אובר דוס על מיקרו קוידש אובר על סקובת שבס זוג דגמור המאמן מחבדיסה שלו יאי סונג'ן דבגת משבס ודבגת ממית נרוך der extra inen schabes san extra beget und du stellt ba ris und rochatst und sacht und samst zum gesaich der bigne schabes jont das tunt in der extra scheine kleider aber das der schabes das sag komm geil gemen und das schenkt der extra kleider auf schabes und das alle weisen wer da i der schabes da von dem extra kleider in de scheine schabes die kleider das geht von verhassen auch et du das jetzt gehen Das ist auf der Chaga Woche verschneiden, wer auch hat mit den Neufels auf der Sohre. Nach Hörer hat sich schon lange gewaschen mit den Neufels auf der Sohre. Aber jetzt hat es angehen, im Alchus bist du, die das noch nicht genick. Darfst du noch angehen, wer auch hat, mach noch ein Mikve, wo es in der Mikve ist, den Sinnen um ein Upsinn und mit den Neufels auf der Sohre. Ich habe schon mit den Sohre gleich zusammen. Sie wer auch hat, gibt Schietoi, und sie mit den Neufels auf der Sohre. In Wussach, so ein Chazal Eide Mitzes, שאז פשט דה טויבל צח, דוס דה איקר גיירס, אפילו צח שמי גייר גמיין, אבל אפשר לסנוח לשגן הריכטיגה גיירס, מאחר נוח מול ברוחצת, וסחת, אפילו כיפשיטה, דה גייס איך אום שמירן, אבל אני אהר לך אין, יהיה דה זך לי גזרן העניין, איז וסחת, בדה טפילה, אין אפילו בדה שיחה, אין זינם דה קבול הסמיצס, כדאי סנן הריכטיגה גיירס. אין דוס הלס נוח לשגני, תסנום תנדה ביג דה שבס. אבל אם מלכס בייס דוביד, אין שגני כמה סתם אהר לך איד, מדבר זן אף איך הרויפן, הוא סדינים פי ביג דה שבס, אם פשאר זה טיסטון דה ביג דה שבס, אז סדינים דה פנימי יש מביג דה שבס. אבל כפונים אפילו בפשט, זה לא אין לי פי ביג דה שבס. ממילא, איך שנסף מגרד פנדים, ווס בדלית פי שהגעים כמעט אונגטין, אפילו הגעית האנדר, סיניש בוילת, הגעית אונגטין כמעט עזל בזך שבס ומית נבוך. איפה ששבס עוד הרקסטר השניפסל, יסתקדו הגרוס פרובלם מדין. אפילו את המזרחיסטים זה נשכי שבו. עכשיו, אם מית נבוך גאית רב לא אמת, אם שבס הבא זה אמת, ידעו זכי שבו. אבל ידעו זה פנין הלוך האוכת פין דרמו ועם שבס חזון וחילי, וזה מפלגה עם שבס חזון פינג ומית נבוך, ואז נשגן הזה בוילת. או בעבד ולכתחיל לזה פנין חזר לדף יוזם בוילת, זה לא משבס לזן, האנדר עשור בגד, הביא מרמיס משקיע בגלל שבס ויום טוב ונשכם פרובלם. וזה אין פיקוב את שבס. יש מיקרו קוידש, אבל זה מר, זה סיקוב את שבס. אני עברתי כזו גבוה עומדים, ונאמן שמחת סבדה אגן החש, מביא מהר משקיע, נפיל לרנן לפנדם נשקשים פרובלם. פקרת לבי אולי ואני פרעה, אז נשקשים פרובלם. אבל אני שפיין אמס חשם, אני עברתי משפן תת אמס חשם. נוס משגרת הסחמול, דוס איז אפילה במנה, לכל שכם בבעבר, וזה בבעבר, ידרדיגן צזח, ידקלידה. דהיני כסימחה.
aber mir schmissen noch auf jemals im Chaschen, wo man da ist, und der Schabes, der Schabes, der Tag dicker Oinig, aber der Schabes ist auch da in die Simche, und bei der Wabe, doch du ist der ganze Simche der Roschen. In, aber wenn man schon gerät, koi so immer auf Esiankov, antige Zeiten sind die Männer auch gewohnt bei Esiankov. Antige Zeiten, die Iker Aave, die Männer sind auch bei Esiankov, die Männer machen ein Stück am Petsch, die Männer machen ein Stück am Schreiter sei, die Männer leben leider auch in Roschen, es darf noch zum Atleb, es darf noch Liebschaft, also wie ein Mann darf geben von der Wab-Liebschaft, in der Wab darf geben von einem Mann auch Liebschaft, in alle darf man Liebschaft, Kinder, an Nuschen, Nuschen bedarf. Du sind an der Welt, an sind alle bei Esiankov. נשום אז פחסת, אז רגש, נוס דזך וסערבת, איז מיילה, איז חפטוס הזך, אז חיץ פין די איני פי מיקרו קוידש, פי קובד שבס, איז דו אין דם דיני פי שמחה, ואוס אנד במידה מסיימת בדמנר בלב דה אסן אוכת, או בדמנר תקן יש דרוש מודוי בדבאבו, הבאב איז מיכן איש תה אסן, האיקר זו זן, זה האיקר זו זן אונגטין שיין, האיקר זו קיק נופיר בדמנר, דס נשת הזו, דמנ דף נשתדים בל קיק נופים, אביל אסן, אביל ענום, אלייפטי שדבט על דחצויניס, aber bei mir dem Messiaen ist auch der Mann auch lieb zusammen und den Schein ist der Heilig für Simcha für Schabbos Jont und wieder Sochet und so warte du einen in dem zu Maschkir sein und im Rett von der Oineg Schabbos und Simcha Jont ist alles wie der Baditsche also Koide Shilochem und viele Orte nur von dem aber der Anu ist auch ein Mitzvah der Lochem ist auch Koide ist aber das ist am Ehrlich gesagt verkehrt und sie geht wie man mit dem Maschkir sein zu sein geht Chitz von der Pneumi ist in Jönen der viele bepascht ist wegen dem was sie schein דרך אגב, אמרת פינים, ווסי דו סויניק, ווסי דו שמחה. פשטס נולוך השטייט, מאנו ובדוגם גדול, פיש איזויניק. רש עם פרשס פינחוס ברינג תוך פיחזל, וסיבה סחוס דמרסטי יוקרטיב וסגבין עמוד וסגבין פיש. שפייטר גבין בעין מפלייש, שפייטר גבין אוף, שפייטר גבין ירוקס, ובפיש איתה כגבין דטיירס תזך, דגרסטו איניק סגבין פיש עם גרויס פיש. שמחה, is bizman aber is gemein buso dus de sar shlum in buso echer sort simcha rochnisige sort simcha bus no mit dem buseres ta machle shel mitz we ken sa andre in simcha nem is bringt im de moichen ins ocht no fa menner weker aber kapunem fa pashtes fa menner antige zart ni simcha we yain ni samach aber de war aber sei leben tak auf roshem und sei tak de kleider sim is mir zogen de mas is de heure shabbes oinek in yom zu simcha פרבוס שבס זה אינג יום תשימח דוס אקסטרה נויסה אינג די פשט בפשטס אז אך מסענג משס מס ארסת הגשמה כזך וסורת ענו בשס מס שמח ידע זך הניש בשס מס אבל לטווח ארוך ברינג צם שמח אז אוהב דוון איז ניש יהיה דרמן שתליב דוון פזיך אבל סימנת לטווח ארוך דמצב רוח מדמויך ומסמחתם נוכנים הקפונן איז פרבוס שבס ידרין אינג יום תדעין שמח aber namas mushmisen am nam de iker shabbes zoyne in de iker yom tov simche aber lemas ye shabbes ot nayne pe simche shtet ze fri ev yom simchas khim bimaday khim ze shabbes in faker ti yom tov do izog do nayne fin oyne gem aval ze rez ok men al tayn yit hanut am nafsh oyne aber ve gam sim zog do nayne simche bem lemosh shat fin dem ze de iker inyen lemas fir tov ba bay des pe fish and flesh weil למעשה יום טוב אייס דה חוך ממוחס השבוס, אייס יום טוב אוך שבוס, איז יום טוב אוך דה בחינה פינוינק. אין פרבוס, ווסטה כדה פשט מדה שבוס שמחה, דה פשט הזה, סין יום טוב זה זך בס אינצמח, סין איש בטבע הבריא ודרי פשטו צהן גלקט, איז דה עצם זך מזלום, דה ערש תזך דף פנו מצב רוח, וכן אין האנגן היידיש כדה פנו מצב רוח, וכן הזן השבוס השכינה דף פנו מצב רוח, דף פנמחן ישתד לצום המצב רוח. אבל אם המתחזל רטן לך שבזמן הבא יש כאן זוכי גבינצי דבוסו, אבל אנטי גצאטן איז בדבר ברדרין איפי דרושי מחת המצב רוח, אם בדבר, אם בדמנר אידין איפי ואן. דוס מחת המצב רוח. שבס לפשט וספק נשוס, שימח אבל ספק נשוס, שבס יתזדו, דמצב רוח יזדו. יש דף סתם זך מסען אקזן. בפשט זה פשט גם ענו איפה דגיף, כדאי איזו נשתן, יש כמה זכו גם מידה נשומה. אחיס דסוי דספינים. aber auf Simcha lachor daf ne shabbat no das ist du aber le masse leider leider in der Yerides HaDoyres is avarte du mensch wie sehr viel nicht im Shabbos is Shabbos auch du ein ins Macha ein Stab das ist Simcha ועצם הוא דחזר זוג מביאים שמחסכם ומדייכם זה שבס, אבל הבא בי שבס היום שמחה. נו שבס היא נשתות החולת משמחה, אבל סיסדוף מזיך עליין. אבל לא הייתה אנטי קצת, אז דומן שמשבס דפן זה סוחת מחם. הכפונו דוד אייב שטרלפן, פעם ראית הרם ואתר אין דה תוירה, איז
und ich kenne Tage kennen, man schiehe so ein Heiliges mit den Schiebe, im Geiz sich uns der Heilige Tag. Und nach vielen der Heilige Tag bleibt man noch mit der Bigde Schabes und Jomtev. Was man tut, nach vieles nur einmal Sardin, ist macht man auch drin, ich finde Oinig, wie Gam Simcho, und ich bin Tachet Bariches. Und man sucht noch ein bisschen inwendig in Teure Warte. ויוראי אויסוני אמיצום ויעניני ואיתני ואין יבואי דקושו וניצק אל השם מלכי וסייני וישמע השם מסגליני ויער סמייני וסמלייני וסלח הזיין עוד שנגרת שתהיית נשאיר מרת על צפיני כסיידר בנסיידר נחת ודשלו הקודש דוקטה שתהיית נשבה יוראי לוני אמיצום זו מין שלכת למחת פעם זה מצטי שלכת גמחת, אם זה מצטי שכן פאנינג. אין נויק מלבד לבין אמן שדו וכן נאי בשביל כן כאין אנשו דיר. הוא המגיל צריך גפלן פדגויים, עוד רייב שטר אנגלק בטבע הבריא, המבדיל בן קוידש לחוי, בנוי לחוישך. אז זוי למעט נוי דרך הרב מן החוישך, עוד מן החוישך עוד רייב שטר אנגלק בטבע הבריא, זה כן זה חישוס משום. אז זוי קוידש לחוי, סלט משנה הווירס, מרד שני של אמן שזה זינדיקט. אמן שלי ספגרפטי נשקולט קנטור, עד שאתה יקונס, עד שאתה מספר שיקונס דברתויר לתכפירו, תספר שיקונס מהדם לתכפירו. אינה זו יזבין ים אפילו שיש עצמי המעשה במות שגרת, עד אין יפין יום תבזוג דברדית שווה כממם של זנמית נירוחת, וסתבחין לפי ניס אחד, אבל שבס, יחסית שבס כמן יש ממם של זנמית נבוך, אפילו דגרויס הצדיק אם כן נשפין למית נבוך, וזה אפילו שבס, אם דפר דף משמקנת בסומים, ודגרסת הצדיק ורצי ברוכם, ולכן נשום דמויך נמית נבוך ובוסות גר שבס. דו שאת דאלס דיני פן המבדל, ועל זה הדרך בין ישרו אלעמי, היית מתאגוי כן נשום קשה יחס. אם תום הדרית הצייך להסגית, או בדרית וילצח יפן לפנגוי, יזמח דרעי בישתר הזה זה נצפנטום. נוך דיין בסינצום זך גבור בגיפן, אין לידה סיגלונגי והיראה יסוני המצרים, אום זה געת שפטר דקויך הפינס ביירניני. אי היה יצרור, אי הסוט, אי המלחמוס. אז רגע מן דייקשלן דוח מדעסקולה, וזה גמון קהילי ויוראי, זה גמון חוויירם, אם זה מזווה משלכת גמחת. אי היה יצרור, שפטע זה רגע מן דסוט, אי המלחמוס, מדגרוי סחור ומוסות גברנקת ודברת. ויוראי יש לנו המצרם ויענייני, והיית נולי נעבוד לקוש. יבוס ידע עצה, והניצק אל השם מלכה וזה נשרה אין צמאי בשם. דעיקר יציא את מצרים איז, אז מזה דקויך התפילה דף את הכביס נגצן דרי לגתק וזדר אמסיס דו ברינק תרוס דעניין אז אפילו נוח דגזייר זה שגבין הגזייר ופיר נוטיור מציקן כמובת לזן כל שמירו ששונה וסנחפר דגזייר אין חוי דשאל וסנבית נוח חוי דשאל וזבר דפר דגזייר לגב בדיקים מדגיור אין אפילו ראש ששונה מכן דחשיס בכם מנית מסגויזר וספר דחסים הקפון יגץ חוי דשאל זה גבל דגדח סבית נפר דגזייר אבל למעשה זה הסך שוור נוח דגזייר אבל למעשה זה התפנדו דוס דעיקר וסמטרה ותציס מצרים, אמת זו יחגן אפילו נוח דגזיירה, אז אך וסגרין הנביא הם מציקן פעם תגזן. ומת שגרד היסוד פי רמב״ם, הנביא הראו מי זה שמקים בהם. ידוס דעל הזך ומצישתית עם תנך, ראשית אין הזך ופי חבל ומשיח, וצישתית עם חזל, צישתית עם תנך, זה מי זה שמקים בהם. ודרב רמי לך גזוקת. אז אבינדרצח, ודחזל המנשגביסט, הסתקים מן המי דכן עצמבת לזה. תפר לדבר זרוב נשגבור תלת נובדם לחומר סגמי חבל למשיח. את דגלים בתמימס חבל למשיח את שנדר ברמי לכם ואת לגן. תראה בסעת מרור וגלוקת בסן אנדרש, אז זיים גזין נוח בסן. אבל למעשה לגיפה של אינגן עבד כמי ממתגזן, אין אפילו דזכן ששתית עם תנך, מכן ממתגזן. אפילו ששתית בדובר רכב מדברך אוכל אישי ורייקום, אבל נמחת פסח חשם כאילי, אז אוהב מדפיר נדתי אופן נמחת חשם כאילי, או בסמיס נשבר מקים כפשיטה. נורד הנביא אף מויש רבייני, וזדוס לאלס בדרך זה הדובר, אפילו בסישטייטן זה הדובר, אבל על הנביא אף מויש רבייני בדרך זה הדובר, דוס מיז מקים בהם כפשיט הממש. דוס דהיני פייציס מצרים, אפילו סגמן הנביא ירו, פייפיר נטיו, ידוסיש מקים גם, פרוס ידוסיש מקים גם בכוח התפיל. ואני צעק אל השם מלכי וסיינת, ודי תק דחנס בעיקר העם בריאנינס, ויסנדר ואני צעק אל השם מלכי וסיינת, בכוח התפיל המשרי צמאי בשם. ואיש מהשם מסקלי נדיים של אוסס גטינס הכל, יצבוס מחת מדבדו ורחות, עוד ראי פשוט גם מחת החשם כי לפי רנטיו, ויער אסון יעיני וסמול עיני וסלחץ עיני, ודקוי שעשי ודוס עוד משלם גבים, דוס עיני פנד חשבוינס וזוי מצגרך כי לפי רנטיו. ואוסס גבין, אם דגזייר תשגמי זן קוי שעשי בית, איז דקוי שעשי בית המשנגרד בדאגוד הסך מולידו נמצווה איזך, ואיז ודראי פשוט דגי משטר כפרט שטיח בדאגוד על הנושי מגבין צווה איזך,
Cyber dorodem auf sich aufgeweckt, da soll ich schon ganz sicher gewohnt. Aber so haben sich aufgeweckt und geschrieben zum Eiwischen in so einem geholfen geworden. In das allein, weil der Koische Aschibit, das hat Maschinen gewonnen. Es war ich, mein Hashem, es geleini, und da wissen Sie, dass die Jesirem, sie haben mir gesagt, ich schreit zum Eiwischen, amuli du, ich weiß nicht, was Hashem ist mir ein, aber die Jesirem, was mir geht darüber, das Rechen zu häufen, von mir geholfen. Es kommt durch die Schule, wir rechnen sich, wie soll ich zum Ausgang der Juh, aber in die Jesirem weckt alles darüber. So am Maße wegen der Reiches Chochmo, wegen der Lernen Reiches Chochmo, sie nicht, du am Maße, von einem zu gelernen Reiches Chochmo, in der Saram Bedikaon. Man hat ihn gebringt zum Guren, man hat gefragt den Guren, sie haben mir gesagt, dass sie nicht pinkt also. Hat er gesagt, krass für Schulen. Hat er gefragt noch was, hat er gesagt, man hat so eine Neue, mit ein bisschen Jesirem kommt man alles auf. Ein bisschen Jesirem auf David kommt man alles auf. Du sie bei Jahres und Jahren, was am Leine, was lach hat sein. Verschiedene Maße, das ein kann auch kommen nach. Ist wusste ich, wenn der Koi Shea Shivit, um schon gehört bei der Aguda Sachmul, und Jaini, was am Leine, was lach hat sein. Drei Sachen, was nicht gewinnt, Bechlala, was hat nicht gemiesam, in Lusse gewohnt wegen dem, weil er mir gefallen hat, mit der Schare Timme. In den drei Sachen, Lusse gewohnt, die Koische Aschivit. Aus den Jaini, wo ich stehe dort, sie bricht es durch Herz. Das ist die größte Jesirin. Wenn der Wab geht nicht von einem Mann, man weiß nicht, wo es auch nicht die Welt nennt. Nur bei der Klaue Wab, warum ich kann prieren, aber man kann sich wissen, 100%. Sie hat mir die Angst, wenn man sagt, dass ich, wenn der Wab geht nicht von einem Mann, was er darf, oder er geht nicht von ihr, wo sie darf, das ist gefährlich gesagt, ist nur Mechiv in gewissen Zmanen. Talmid Chachum, jeder ein Otzer sah noch inne. In anderen Zmanen ist er nicht Mechiv. Aber sie ist Mechiv, sei Ben Arbet. Und als du Prisches der Herz, die größte Zahl, mit Laafredischu Mebalo, die Sinuf, du sich Haroenaf, die größte Haroenaf, du Balatirem, Laafredischu Mebalo. Die Einig in Prisches der Herz, am Möhrdige Zahl, wo du sie gewaltige Jesirem, Koisha Aschibit, wo du sie drei Bischter gesehen, bei Jahres und Jain. Und du sie drei Bischter gemacht, כדאי בדוסה דקן דרעי בשתות גביס וליוכלי לסממה אם את אשכן הזן פירן לא תיאור אדח מי זה זן הפסקוי שישיבי דוסי גבין די יסירם כן זה חשפור של די יסירם וזמן שגיינה מול הריבה הכל בשליטה עבד הדר וסמך די יסירם דה ביס נתום אותר הבחיר את הננה שוון דאון שמובדים מגפר לחזכם או בדמן שסגי תריבה די יסירם דה פסמקה בלזה מהאב על עשי חשבוינס וסמוליני, אילי אבונם, וסליידה ליידה מוצציגן עם הדקינדר, וזה גרסת זך, וסמן שלט פין עניונם פין דקינדר, וסמוליני, וזה גם סאומו, וסמן שפלוק צח בגן דקינדר, וסמורי דגי סירם. וסלחציין איזה ידחק, וזה לחץ, פרשע, מוצרן גלקטים פרשע מוצגת שפת עם נפש, ודוסי יסירם וסמן שגאי נעמת הריבה. וסי דו פשידן ומפען עם שתיית למוש של אינדטוי רברט אוסגר פנה לחץ, וסגר לא יסיל חוצני, ווסי לחץ גלט, מנהם תמציא גלט. אבל גלט הוא סימלחיץ המנש. המנש עוד שכם פעמוס ובחילי בפרט רות חוי וסוס תגרס את הלחץ. אבל אלי סורט עניין לפי לחץ, אומר שנגרד לסגמין למצרים, וזה מגיע ומוזם מסגן בפורך, זה מציברוך את בן יונם, אם היה לי נפשי סדיגה, וזה גפילת אז ארבת נסתם. In days of the game, the arbet for the men of the barber and the barber for the men, or with such Mishana, the story, the Iker of the Missa Askel, since that's not Ostem for them. Aber sie jeden Gein a Riba Yisirim, a Kol Bishlita. Jeden den im Zahim, auch a Riba Dala Sachen. Aber a Kol Bishlita, du sie es gewinnt, ke daim, so kein Naos gefährdet hat. Auf dem Wissen, sie kommt Rosh Hashune, mich schreit zum Eibischen, der erste Sache, viele Rosh Hashune ochet, ist wo Nisu, wo Martel, leub mit Danken, du sie die Iker. Sam freilich, leub mit Danken, als sie gewinnt geht bis jetzt. Aber später darf man sagen, wenn ich sage, darf ich ein zum Eibischen, bei Jahres und Amitz und Amitz, wenn ich sage, dass ich mich habe sein, ich kann schon mehr nicht aushalten, die Schwierigkeit müssen das Gein an Riva, Bika, Bochnis, in auch Begashmis. In dem Zins, wenn Boutiach, befragt das Sifar, die Gseire, das ist eine Sache geringer, weil ich mein Schem ist allein. Ich soll sich nicht überreden, um die Isirin, was mir geht an Riva, weil du das Kind, was ich schon nicht, die seht man, du es wegt alles an Riva. Und Jaini, Amulaini, Lachatzaini, da alle Zuras, die Schwierigkeit, was mir geht an Riva, da alle Sachen seht man, תשמע רזן, ויצא עיני השם ממצרים, זוג יותר רבה, ביות חזוק וזרוע נטיו, יבמר גודל אוויסס ומויפסים. כשנרים גרד בעריך הסינדה גודל, אז די יציאס מצרים, אמנם דמקה בפטש ויציאס מצרים, מגוין דמקס בחוירס, ודו סתק את הזרוע נטיו, זה אחר, מיימפן דמקס בחוירס, אבל למעשה צריך לסון גם ביות חזוק ובדדיבר, או צריך גם דפיפטה מקה, צריך גם דיינית יציאס מצרים, ודור זה פנרה של דחזל, אז ונישט, ונישט ויחזק השם אסלייך פארוי, לחוי רנוך במקס דייבר, שגמין עזה שטר כמקה, וסמוד גהר גדר בידזור אפין דמצרים, סבדו סגמין דבאיימס, אוף מגיברוכן די קליפה, די דיקה דרך די קליפה, סתחקי גנסייך דה לזך. מזה תעזך לזך בי ברט מנשניכנו, אבל דוס דיקה די קליפה,
נוך דמקס דייבר דקליפה ניכנה גבון, אין זה משנגדה בין הניכנה. נועדו קימשן דשלף ואיחזק השם בסלייב פארה. משגיעת בריחס עם פארה ששמו איזה על הזכן, אז היום משתית ואני יודעתי כי לא ייתנס חמלך מצרים להלך ולא יביעות חזוקו. עיניים משתית ואני איחזק הסלייב פארה. ואני איחזק דו סגבין שפייטר נוך מקס דייבר. אבל בדער שתפינף, ביסטי מקס דייבר סגבין ואני יודעתי כי לא ייתנס חן, אם מובסתם דיידים מדבחיר אין יש כסתיר, אבל סיגייתי ידי אינוך אתם בחיר, עבד עשה על הסזמן, אבל לקר ולסייף לדסקוי אתם בחיר, אינו דראי בשטווייס, בו סרט אוזבן. אין דראי בשטווייס, תפארה תשניך נבן, ולא יביעות חזוקו, אפילו ביעות חזוקו זה ידי ורתרוך תשניך נבן. נור במה קשכין איזה ניך נגרון. הקופונים, הניך נגרון במה קשכין. הקופונים, דיות חזוקו דו סרט אפילו יציאס מצרים, באויף מפרוטי דסגמין, ידסגמין דמקס בחורס. או באופן כלול לפנקדף מכניע זן די עשר כיסר למסביס אל לאט לאט, אפילו מותניש גזיין, אבל למעשה ידע מקות עוד גברוך מביס על דקליפה, ביס במקס בחוירס, איזגן על לבוביכו, איז על הסרן גפן, אין דורת זה ניכנה גרון. איז ויצאין השם מצרים במקס בחוירס, אבל באמס איז על הציין מקס. או בדידו אקסטרה מקס וסורת האקסטרה חשיב וסמת שגרית הסך מול ודוזרחת מן אקסטרוס, זרוע נתיב ופושת, או ביות חזוק וזה ידי ורוחת. פוסט החשיב וסמדיבו, ועל מתמכניע גבין דבי דזור אופין דמיצרו. וזרוע נתיב גבין דמקס בחוירס, דוסי דגלוכם דבחוירם זייזן גבין דגלוכם זיין גדין דבי דזור. אם במוצאי גארגת, דו יסגבו מפיירתי דגשפט, או באום גם מוצא חוסביות חזוקו. אם שפייטר מויר גודל, מויר גודל זה גיל השכינה ודעיד נמזרחי גבין, מזרחי גמשפי של פייסך, ודוסי גבין דגמר פי יציא אס מצרים, מזגבין ביער הסבול אס מצרים, מייס לצפס היום, דמצא פנגרית דשיר. דמצא דגמר פי יציא אס מצרים. אם שנגרת לפי די פשט, אז אפיל קריאס ימסיף, בוס לא ידם דמי פשנדף משי של פייסך, או בוס פציין פדה קינדר דפן ברנסאי דנחת. אבל בכוייך איזו שניסוי גבוה ברנסאי דנחת. אל אין יוני ואת ניסוי ברנסאי דנחת. וזה דמוי רגוד איזה גיל השכינה, וזה אמס היא רשומה עם כן רוזם ומזה דמי פשנד. דפר תקנור ושום נראות לך ביור. איבאוי שזה עמת, דוס איזה רוב מקס וסייץ רכת הרוס באופן כלולי רוב מקס וסייגן לדור חמאטה. אין דרם נסיס אפילי דה מקס וסיינשגווין דור חמאטה, אבל למעשה את הסגת הקשר צימקי, אפילי ניש טכני שאו בסגת הקשר, אבל אבדמטה כיהודיה, יגווין אוס גצייכן בצע חדש באחב. איזה אפילי דייס וסיינשגווין דור חמשטק אוף צייל, אבל למעשה את הלס הקשר צימשטק. איזה מויפסים איזו כתר זה הדם. וזה אפיל אדם מזה חכי לכפין אויסס, זה סדרגוין דוח המטה, אבל זה סוח את פינדן מקה, זה סוטה אקסטר חשיב, זה סעוז רכן הבוי חפרותי, ועדו סגמיין דה ארשת המקה, אם דו סעוז גמיין דה בידזור רפי מצרים, דה יאויר, דה נילוס, ודו סניח נגבון, עוד סוח את האקסטר חשיב, וסמרח את הסוס אקסטר. אבל דה אמסיס, בפשטס מויפסים, is mak is mindman the heilig mak is was in gewen äußer sa mat was in gegangen doch verstecken was da gewen da reibst doch heute warts mal kriegst du mak das bekommen sie noch solche sachen also wie tak urf dann daver sie gewen von da mak sie gewen drei mak sie gewen doch mal ich rabaini also da berg drei doch mal ich drei doch arm drei doch mal ich werden irgendwie speziell heilig gewen doch mal ich sie gewen noch doch an סגן החיילים סגן מוישה וארם, סגן סגן מוישה, סגן סגן דרי בשטרליין. ציבה זן דקויך מסער התוירה, דקויך פנמיד הרבוידן, אם דקויך מסישי וסחם גם יוחד לצמור די קויך, אם למעשה ונראי בשביל דף הקיין ושם כן את החלין היציגים. נעזו יגבי מקס בחורס דרי בשטרליין, אבל דו זוירת שן עוז גרחת. נעזו יגבי מקס די ביד השם דרי בשטרליין, דו זוירת שן אוכל תעוז גרחת. אבל הוא רואה זוח גבין דרי בשטרליין, ידו סנוח יש עוז גרחת. אין הוא רגן המור די גמקה. is mofsim is the market is in schwein durch matte in sie noch is ausgerechen das urf is urf wenn extra market gemacht da mulde garage mit so doch extra schiebe sam recht so extra im gedenken der kimme die geschirr zam bei viaini el amuka maze so sa sachen sich schmissen so reibs elfen da kann ich schreien sie mal wissen in danken der meibischen in solche sam auszugehen für mitzrein אם זה זוכר זן, ציזיין די יד השם יהיה לזך, זיין די השפוך הפרוטיס, אם ויסן, אז אין זו ראש השונה, אם באחון עצור ראש השונה, אם בסדיחה סידי מזר לסטולי, אם אחרי אוספיר דברוכה מדי זך וסמתן גזוק, מולד גזך ובת הסדיחס, מזוג דו שלחו עם עבודיך ועמיך. זה הגער המפדיר, אל תסגר את פעם היבשן.
aber die Jiden, aber alle sind nicht Schmacker, und wir sind ein Macker, sind gerne für Eibischen. Und ihnen sind noch, ihnen sind ein privater Rechisch von Eibischen. Und so mit Schäppe, Tins, aber mit Schäppe dem Eibischen. Ich bete mir dem Eibischen, Labet, kem ein Kedem an Eimech, und Maschchaini, Achareich, und Smein, Berisch, Eimech, Akkur, Chapai, Zmeir, Eimech, alle dienen dienen dem Eibischen. Rationein, Rasses, Rationeich, es auch schon bis zu Schild, Malchis, Maakit, weil der Eibisch da wegnehmen, es auch schon bis zu Schild, Malchis, in der Eibisch der Elfentacke, und so solche sind, sie mit Chaber sind, sie die Kedische von Eilige Tegen, und so solche sind, alle Ischies.